צהריים טובים, ערב טוב, מי שכבר ערב. אה, אני רק אוסיף שאני לאט לאט גם יכולה להצטרף לצד של ההורים. יש לי בן בטרום א', אז אני יכולה להציג גם את הצד הזה. ואנחנו באמת הגענו לכאן היום כדי לדבר על הנושא של שימוש במסך, שזה קודם כל לפני הילדים, גם אנחנו, אולי עוד לפני הילדים, אנחנו גם משתמשים כל הזמן סביב המסכים. אז זה בהחלט גם האתגר בשימוש במדיה בסופו של דבר פוגש גם אותנו, איפה לשים גבול, איפה אני מגזימה, איפה אני יכולה לצמצם לטובת השליחות, לטובת הילדים, המשפחה, לטובת עצמי. ובהמשך לזה אנחנו נדבר גם כן כמובן על הילדים. אז חני, אולי תרצי אה, קודם כל להציג את עצמך גם כן קצת יותר בהרחבה. התכוונתי להציג את עצמי גם כמכורה, כמעט מכורה לגמרי לשעבר, שעובדת כל הזמן על עצמה בהקשר של מדיה, ושלמדתי המון הון יקר במשך ה-15 או 17 שנה, 15 שנה נראה לי, שאני עושה סדנאות כאן בארץ עם נערות על נושא המדיה, אבל דווקא הקדוש ברוך הוא סידר לי איזה משהו שאני אציג את עצמי בדרך אחרת לגמרי. לפני שעתה, ב9:30 הייתה לי סדנה עם כיתה ח', נכנסתי דרך המחשב שהוא יחסית חדש ולא היה שמע. בסדר, אין שמע, אז עברתי לפלאפון ואמרתי נגמור את הסדנה וננסה להתארגן לקראת המפגש שלנו כאן היום שיהיה לי שמע, ואין שמע. ואני מתקשרת למושקי, ואני, עכשיו רף ההיסטריה שלי הולך ועולה, וממש רמה של חרדה גבוהה מאוד, כי עוד שנייה מתחיל הזה ואני חייבת שיהיה לי מחשב, ואני מתקשרת למי שאחראי על הטכני בבית ספר והוא מנסה לעזור, ובסוף הסתבר שהבחור החמד שלי בן ה-16 הוא הפעיל לי בלוטוס בתוך המחשב שלא יכולתי לשמוע, אז סגרתי את הבלוטוס והפעלתי את המחשב מההתחלה והיה מעולה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, כל מה שאת נכנסת עכשיו לזום הזה מתעסק כמעט ברובו בחרדה הורית מול עולם הרשת שהשתלט על הילדים. את כאימא, כאילו אני חני כאימא, לא מאוד מרגישה את החרדה הזאת, יש לי גם מתבגרים, גם ילדים וגם גדולים כבר ממש. פחות יש לי חרדה, בגלל שכנראה עברתי שם הרבה דברים, בגלל שאני מקצועית, בגלל שיש לי הרבה מענה, בגלל שיש לי הרבה כלים, בגלל שעברתי המון דברים, גם עם הגדולים ממש שלי, והיום עם מתבגרים ועם הילדים זה יותר קל, וגם עם עצמי. אז אין לי שום חרדה שמה. אבל שנייה אחת אמרתי, יואו, חני, השם זימן לי את כל ההיסטריה הזאת, רק בשביל שנייה אחת להתחבר אליכם, ולהבין שיש כאן חרדה מאוד מאוד גבוהה. ואם אני, זה מצחיק שאני ממש אלופה בכל איך מתמודדים עם הרשת, אבל אני טכנופובית. ואם הטכנופוביה הזאת העלתה בי רמה כזאת של חרדה, אז היה בא לי שנייה להיכנס יחד עם החרדה הזאת, אפילו לא ניסיתי להרגיע אותה. כאילו אני מרגישה שאני מגיעה לכם לא בהתיישבות בכלל, ושאולי זה רגע אחד של חיבור מאוד מאוד עמוק לחוויה שאני רואה שדברים מאבדים אצלי שליטה, שהילדים שלי גדלים, שאני לא תמיד בטוחה מה קורה שם, ויש חרדה מאוד גבוהה ואין התיישבות במקום הזה בכלל. אז שנייה אחת בא לי לנשום בשבילי ובשבילכם, בכל אחת מהמקומות שלה, שנייה לנשום לתוך החרדה הזאתי, לתת לה להיות. מגיע לנו, לכולנו, לתת מקום לחרדה שלנו ולכל מיני רגשות שמתעוררים בתוכנו, לתת לזה כבוד, כי המון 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 אנחנו מתנהלים דרך הרגשות שלנו, וכשהרגשות שלנו יותר בהתיישבות, אז יש לנו יכולת יותר לפעול באופן מבוסת ונשלט. אז אם אני יכולה לתת מקום לרגש הזה ולנשום אותו ולחבק את עצמי, עברתי חוויה לא פשוטה עכשיו, גם אתן לפעמים עוברות חוויות לא פשוטות, גם בתחום המדיה וגם בכלל, כן? יש כל מיני עניינים, לא רק מדיה ולא רק טכנופוביה. אז שנייה לחבק את עצמנו במקום הזה ולהגיד לעצמנו שעשינו את הכי טוב שיכולנו. לפעמים אנחנו מצליחות יותר, הנה הצלחתי להגיע עם מחשב לכאן אז אני יכולה לראות מסך מעלה בכל כך הרבה הורים שזה מחמם ומרחיב את הלב, לעומת פלאפון שכל הזמן זז ואני לא רואה אף אחד ולא יכולה לעקוב אחרי הצ'אט בכלל, וכאן אני אוכל לעקוב אחרי הצ'אט, אגב אתן מוזמנות. ושנייה לתת לעצמי עיניים חומלות עם המון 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 חמלה על המקום שעברתי, וגם אם זה לא היה מצליח בסופו של דבר אז אותו דבר הייתי עושה, נותנת לעצמי חמלה על זה שלא הצלחתי ושאולי פעם הבאה אני אנסה שוב,
לארגן את המחשב מראש ולבדוק אותו מראש ולעשות אותו יום לפני ולא באותו יום. אז ככה הצגתי את עצמי משקיע. נושמת לתוך חרדה ומנסה להחזיק אותה. תודה, חני. אז אולי באמת קודם, אני רוצה קצת גם להרחיב, להציג את עצמי קצת יותר. אז קודם כל, למי אני חושבת שהרוב פה מכירים אותי, אבל מי שלא, אז המנהל הציג אותי בתור מחנכת של כיתה ט' באור מנחם, וחוץ מזה אני שליחה בז'יטומיר באוקראינה מלידה ועד היום, ברוך השם, עם הפסקות באמצע. וגם כן יוזמת, מקימת מיזם של גיבורות במסך שנותן מענה בעיקר לנערות. התחלתי עם נערות שמתמודדות מול המדיה החל מ... מבינה, אפשר לסגור מיקרופונים, תודה. החל סתם בזבוז זמן ועד לחשיפה לתכנים על כל מה שנכנס בין לבין. זה התחיל מנערות, אבל יש גם נשים שמתייעצות איתי, גם לגבי עצמם, גם לגבי הילדים שלהם. וכמובן אני פה גם כאימא באופן כללי, כאימא לילד שהתחיל ללמוד באור מנחם. וגם אני הגעתי להתעסק עם הנושא הזה מתוך החוויה האישית שלי. גדלתי בשליחות, עזבתי את הבית בגיל 12 וחצי, הייתה לי התמודדות במדיה, וכמובן גם היום כולנו פחות או יותר באותה סירה. אבל אני רוצה דווקא, חני, רגע לפני שניכנס, אולי באמת נשמע קצת יותר קולות מההורים. אני אקריא כמה משפטים, ומי שמזדהה, יש כאן אפשרות, אפשר או לכתוב בצ'אט, או להקפיץ איזה, אני לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, זה אימוג'י כזה, מי שיודע איך להשתמש, אז אפשר להצביע, אם אתם מזדהים, רק כדי לראות באמת איפה אנחנו נמצאים, איפה להבין שאנחנו כולנו בסופו של דבר באותה סירה. אז משפט ראשון, קורה שאני פותח את הטלפון לכתיבת הודעה ומוצא את עצמי גולל שעה. לא, אף פעם לא קרה לי כזה דבר. אולי אפשר גם לעשות מ-1 עד 10, כאילו כמה. זאת אומרת, אם אני תמיד זה קורה לי, אז 10, אם זה אף פעם לא קורה לי, אז 1. אולי זה לא נעים להגיד. או שאולי כולם נמצאות אוי, הנה מגיעים. אחד חשבתי אולי אחד. כולם שמו את המצלמות סגורות ולא נמצאות כאן איתנו. וואו, יש כאן שליטה גבוהה. וגם לא. אוקיי. קורה ששלחו בקבוצה של המשפחה או של הקהילה או של איזושהי קבוצה שנמצאת בה סרטון או קישור שהייתי מעדיף לא לראות, ובכל זאת ראיתי. תראו, כמה שתשתתפו יותר, אנחנו פשוט נדע שנמצאים כאן איתנו. אז יאללה. זה גם ייתן לנו איזשהו חתך רוחב. כן. אוקיי, תודה. קורה שאני רוצה להיות פנוי לילדים, אני לא יודעת אם יש פה גם אבות, אז אני ככה, אבל הטלפון מעסיק אותי. אמ, אני בטוח שהילדים שלי מוגנים, עשינו הכל כדי שלא תהיה להם אפשרות חשיפה לשום דבר לא מוצלח. זה מסקרן גם לשאול את הילדים, לראות לפעמים פערים או לא פערים. מקביל. תשאלו את הילדים שלכם שיעורי בית, היום תגיעו הביתה, תגידו, נתנו לנו את המשפט הזה, מה אתם הייתם עונים על זה? אמ, אוקיי, נמשיך. כשאני רואה ילדה, הרבה זמן באינטרנט, זה מפעיל אותי ואני מנסה למנן עד לעצור. אותו או אותה, אותו, אותה. נראה לי. כן.
אוקיי, ואחרון, אני לא בטוח כמה הילדים שלי פתוחים איתי בקשר לשימוש שלהם באינטרנט. אוקיי, תודה באמת לכל מי ששיתף. אבל אני רוצה דווקא, חני, אני הקשבתי לך, איך שהצגת את עצמך, ואני דווקא רוצה לקחת אותך רגע לקיצון השני. כי אני בטוחה שיש כאן הורים ששמעו את הלחץ, ואת מדברת על לחץ ועל חרדה ועל פחד שהילדים נמצאים, ואומרים לעצמם, אני לא יודע על מה היא מדברת. הילדים שלי ילדים בוגרים, חסידים, המחשב שלנו מסונן, עשינו כל מה שצריך. אין לי שום חרדה, אין לי שום פחדים, בפרט שהילדים הם באמת גדלים עם זה. הם רוב היום, אה, חצי יום נמצאים במחשב באופן ממילא, מכורח המציאות, יכול להיות שלכתחילה לא היינו בוחרים בזה, אה, והם גדלים עם זה, זאת אומרת זה חלק מהחיים, ולא, לא מפחיד אותי. אז תודה שהעלית את זה, באמת לא הקדשתי לזה, כאילו לא חשבתי על זה, אני יותר עסוקה בזה שיש כאילו חרדה מאוד גבוהה, איפה הילדים שלי נמצאים וכזה, ובאמת המקום הזה הוא נורא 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 טריקי, כי מצד אחד חייב להיות חסימה, ברור שצריך חסימה, אני הרבה פעמים מספרת לבנות שהן אומרות למה צריך חסימה, שכשהייתי, היינו בין המשפחות הראשונות שהיה להם וידאו, כי היינו אמריקאים ורצינו לראות את הרבי, אז אבא שלי הביא מאמריקה, ווידאו ענק כזה שהיה בחדר, וחברה שלי אמרה לי, אני תוך שנייה מוצאת לה, היינו בכיתה ח' לפי דעתי, היא אמרה בתוך שנייה אני מוצאת לך כאן התחברות לטלוויזיה. ואז חיכינו יום אחד שהיינו בבית לבד, והיא הביאה כל מיני, לא זוכרת, היא הביאה איזה, היא פירקה, איך קוראים לזה, מטלה, ברזל, והכניסה את זה בפנים, ובאמת התחילו לראות שם משהו, אבל היא לא הצליחה ממש להביא את זה, ואז אני אמרתי, את רואה, ההורים שלי כן דאגו שלא יהיה פה טלוויזיה בבית, והיא הייתה מבואסת. לפי דעתי היום, היא כן הייתה, כאילו אם היה לה צ'אט GPT, עוד קצת מאמץ, היא הייתה כן מצליחה להגיע לזה. אז מצד אחד זה שלא היה טלוויזיה בבית, אז זה עזר לי שאני לא הגעתי למקומות, כי זה באמת עצר אותי. אני רק חושבת אם היא כן הייתה מצליחה וכן הייתי מתפתה מדי פעם לראות, אז מזל שלא. אז חסימה זה דבר טוב, ולבדוק שהכל מוגן, ושאנחנו יודעים איפה הילדים שלנו נמצאים, ושאנחנו כאילו עוקבים אחריהם, וכאילו מרגישים באיזושהי שליטה, זה דבר מאוד מאוד משמעותי, כי הוא כן חוסך להם. ואולי אחר כך בהמשך, מושקע, אני כן אתייחס אל הגיל הקטן לעומת הגיל המתבגר, שיש שם שינוי מאוד מאוד גדול מבחינתי, אבל עכשיו אני אומרת באופן כללי, ההחזקה של שתי הקולות האלה, של צד אחד שאומר, כן חסימה, זה מצוין חסימה וכולי, אבל אם אני אספר לכם עכשיו בערך 15 דרכים לעקוף את החסימה, אתם כולכם תיפלו. לפי דעתי בזמן הקורונה, התקשר אליי אבא שהוא אמר לי, אני טכנאי מחשבים וגיליתי שהבת שלי עקפה, אין סיכוי שהיא תעקוף, אני ידעתי שאין סיכוי שהיא תעקוף, אני איש מחשבים, אני ידעתי איך לעשות שהיא לא תצליח לעקוף את זה, איך היא הצליחה, פתאום גיליתי שהיא עקפה, והיא עקפה בדרך נורא מתוחכמת. הילדים שלנו הרבה פעמים צעד או שניים מתקדמים מאיתנו, בטח מי שבגיל שלי למשל שגדלנו בלי זה וזו שפה חדשה לנו ואצלם הם גדלים לתוך זה, זאת אומרת הם נולדים לתוך השפה הזאת וזאת שפת אם ואצלנו זו שפה שנייה. אני מאמינה שמושקי מהגיל שלך זה כבר אחרת קצת בגלל שאת כן גדלת על השפה הזאת, זו שפה שלך את יודעת, אבל גם את אני חושבת שהילדים שלך יהיו צעד או שניים לפנייך והם יודעים לעקוף והם יודעים, אני אספר לכם שהבן שלי שהוא עכשיו כבר שנה אחרי קבוצה, אז היה לו חבר חדר בשיעור ישיבה גדולה, שהיה מגיע עם נוקיה נראה לי 215 שהיא מאושרת, יש עליה חותמת כזאת של הבד"ץ, אז הוא היה מוריד בבית סרטים והיה תור ארוך כל הפסקה בישיבה, לצפות דרך הדבר הקטנצ'יק הזה שלו בסרטים, אז אנחנו לא יכולים להישאר רק בחסימה, כדאי שנעלה קצת את סף החרדה, לא ברמה שתשתק אותנו, לא ברמה שתכניס אותנו להיסטריה, לא ברמה שתגרום לנו לאבד את ההתיישבות הפנימית או את יישוב הדעת הפנימי או את הוויסות של הרגשי, אבל כדאי מאוד שנהיה ערניות לזה,
ערניים אם יש כאן אבות כמו שאמרת, שכן יש לנו עוד דבר מאוד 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 גדול במקביל לחסימה ובמקביל לזה שאנחנו כן שומרים שהילדים שלנו לא יצליחו להגיע לאן שהם לא צריכים, אפילו שלא יקפוץ להם, אתם יודעים מה? יש הרבה ילדים וילדות שאפילו לא מנסים וזה לא כזה מעניין אותם והם כן שומרים על עצמם, אבל שזה לא יקפוץ להם בלי כוונה. אז חוץ מלשמור, אנחנו חייבים לכונן שיח, אנחנו חייבים לדבר איתם, אנחנו חייבים לנוע בין חינוך לבין עבודה משותפת ודינמיקה משותפת, לכונן איזשהו מקום שהילד שלנו יהיה מוגן בבפנים שלו, לא בבחוץ שלו. אני רוצה רגע להוסיף, לפני מה אנחנו עושים בפועל, אני חושבת שיש כאן מקום מאוד מאוד חשוב של מודעות. אמרת חרדה, הייתי מחליפה את המילה חרדה למודעות. זאת אומרת, עצם רגע, מודעות ואחריות. כן, מודעות ואחריות, כי איך שאני רואה את זה, אה, גם למדתי על זה קצת וגם איך שאני רואה בשטח, שיש באיזשהו מקום יש שתי קצוות, אנחנו רוצים להגיע לאיזושהי דרך אמצע. יש הורים שמאוד יותר מדי סומכים על הילדים. זאת אומרת, נתנו לילד מחשב בגיל 5-6, פתחנו לו מייל בגיל 6-7-8, וזהו. כאילו, זרקנו אותך למים, תסתדר. שוב, זה לא מחוסר אחריות, זה מחוסר מודעות של הסכנות שיכולות להיות, של החשיפה שיש, גם אם יש חסימה, כמו שאמרת. ואני חושבת שהדבר הראשון זה באמת, מי שלא מודע לזה, אני בטוחה שיש גם הרבה שכן, אבל מי שלא מודע לזה שיש סכנות ויש חשיפה ויש דברים, לא לחשוד בילדים שלי שבטוח הם נחשפו, אבל כן להיות במודעות שזה יכול להיות, ואז כשיש את המודעות אז אפשר לעבור לשלב הבא של אז מה עושים. ולכן באמת התחלת לדבר על חסימה ושיח, שחשוב שיהיה השיח, אולי, אולי תפרט קצת יותר על מה זה אומר השיח הזה. אז אולי לפני שנדבר על שיח, אני כן רוצה, אמרתי קודם שאני רוצה להפריד בין ילדים קטנים, כאילו, מה זה קטנים? גילי יסוד, גן יסוד לבין המתבגרים. אז טוב, קודם שאלת $1,000,000 זה ממתי מתחילה גיל ההתבגרות, אז אני מעריכה שזה נע בין 9.5 ל-18, וצריכים להיות עם יד על הדופק, כאילו להרגיש ממתי עד מתי הילדים שלנו נכנסים לגיל הזה, ובדרך כלל רואים את הסנוניות של זה בקנאות לפרטיות, בקצת כניסה למאבקי כוחות, ברצון לאינדיבידואליזם, בקריאת תיגר, מרדנות, הבעת דעה, בניית ערכים. עכשיו זה יכול להיות גם לצד הטוב, כאילו היה לי אח שהגיע פעם הביתה והוא החליט שאיזשהו הכשר לא טוב, אז כן, זה לא חייב להיות למקום של ירידה ברוחניות או עימות עם רוחניות, זה יכול להיות לכל מיני כיוונים שהם עם שפיצקייט כאלה וכל מיני כזה, אז יש איזשהו מקום של האינדיבידואליזם, של המאבקי כוחות, של הבעת דעה, שאנחנו יכולים לדעת שהם נכנסו קצת יותר לגיל ההתבגרות, ואז להגיד צריכים לשנות שפה. השפה של הילדים הצעירים יותר היא שפה שדורשת מאיתנו סמכות נוכחת. סמכות נוכחת אומרת שאני כאימא יש לי את הכוח ואת הסמכות להפעיל את שיקול הדעת שלי ולהגיד כן, לא, שחור לבן. ואני, כאילו אחת הדוגמאות שמצאתי להסביר את זה, זה שיוצא לי מדי פעם, לא הרבה, אני לא אוהבת כל כך, אני לא אימא של גינות, אבל מדי פעם שאני יוצאת עם הילדים שלי לגינה, אני רואה, יוצא לי הרבה פעמים לראות הורים נורא כזה שהילד הוא מרכז עולמם ומנסים להיות ההורים הכי טובים שמסבירים לילד תשמע עכשיו כדאי שנלך הביתה כי אז אתה תתקלח ותרגיש נעים ואחר כך אנחנו נלך לישון מוקדם ויהיה לך מחר יום כיף בגן כי אתה ערני יותר והילד לא, הוא תופס את אמא שלו כמאוד מאוד חלשה, הוא לא מבין מה עכשיו השיח הארוך של החצי שעה הזה, תגידי לו עכשיו קמים הולכים הביתה, כאילו אני לא צריך להגיד את זה באסרטיביות, אפשר להגיד את זה יפה כזה שאני בטוחה שקשה לך עכשיו לבוא הביתה, אבל אנחנו עכשיו הולכים הביתה נקודה. זאת אומרת, הפעלת הסמכות שלנו היא בנוכחות שלנו, היא הרגלים, היא עקביות, היא עכשיו להתקלח ועכשיו לאכול ועכשיו שיעורי בית ועכשיו מנקים ועכשיו מסדרים ועכשיו, שוב, מתוך כבוד ומתוך ביחד, אבל זה לגמרי לגמרי בידיים שלנו להחליט עליהם כן, לא, שחור לבן, מותר, אסור. עכשיו החלק הזה הוא מאוד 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 טוב, אפילו קריטי, כי הילדים שלנו יכולים להישען עלינו כשהם חווים אותנו ככאלה, ואחר כך כשעוברים לגיל ההתבגרות, לא רק שהוא כבר לא טוב, אלא שהוא הופך להיות מוקש.
זה מקום שבו הילדים שלנו פתאום אומרים, סליחה, לא יגידו לי מה לעשות, והם נכנסים למקומות פחות פשוטים בנפש שלהם. מצד שני, אני ממש ממש לא אומרת, תיתנו להם מעכשיו לעשות מה שהם רוצים. יש לנו סמכות אחרת להפעיל, הסמכות הזאת קוראים סמכות רגשית. סמכות רגשית אומרת שכן יהיה עכשיו שיח, יהיה המון משא ומתן, יהיה המון כאילו, ילדה שלי תגיד, טוב, אני במחשב עכשיו, אז אני אומרת לה, אבל ב10 תסגרי ותלכי לישון, אז היא אומרת לא, ב10:30, אז אני אומרת לה ב10:15, אז היא אומרת ב10:17, ואני אומרת טוב, בסדר, 10:15, החלטנו ביחד שסוגרים את המחשב, עכשיו שתינו לגמרי הגענו למקום שאני בסדר איתה והיא בסדר איתי, ולזה קוראים סמכות רגשית, כי הסמכות נובעת מתוך הקשר שיש לנו. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את כל המסע הזה שאפשר לדבר עליו עוד הרבה זמן ולהרחיב אותו ולהעמיק בו ולהבין אותו קצת יותר לעומק, כשאנחנו מביאות את כל הנושא הזה לתוך עולם המדיה, זה ממש במדיה מאוד מאוד משמעותי. בגיל הקטן אנחנו צריכים שהמחשב יהיה בסלון, ואנחנו צריכים לעקוב אחרי החסימה, ואנחנו צריכים לוודא שהם כל הזמן לא נכנסים לשום מקום. זאת מוגנות בסיסית ואחריות שלנו כילדים, שגם אם נתנו להם לשחק קצת בפלאפון שלנו, מחקנו לפני זה מהגלריה את כל התמונות, אני יודעת מה יש לכם שם בומים מאיפה פגע הטיל ברוסיה או באוקראינה, ולא יודעת איזשהו משהו מהפיגוע שהיה בארץ. זאת אומרת, יש לנו אחריות מאוד מאוד גבוהה להיות מודעות, כמו שאת אמרת, מושקעים מודעות ואחריות, לדאוג שהילדים הקטנים שלנו הם חד משמעית מוגנים מכל כיוון אפשרי, ואנחנו מנכיחים את הכן לא שחור לבן, ואם עכשיו החלטנו שגמרנו עם פלאפון, אז גמרנו עם הפלאפון נקודה, עוד פעם, מתוך כבוד, מתוך נעימות, אבל חד משמעית הסמכות שלנו מונחחת. בגיל היותר מתקדם, כשהם קצת מתבגרים ומבקשים מייל, גם אגב בקשת מייל ממש יכול לסמל, זה יכול גם לסמל קטע חברתי, אבל זה גם יכול לסמל איזה כניסה לגיל ההתבגרות של אני רוצה משהו שהוא שלי, ואל תיכנסו לי לתוכו. יש לי מתבגרים שאין להם בעיה עד היום הזה, גדולים כבר שהמייל שלהם יהיה אצלי על הפלאפון, ואני יכולה כאילו מדי, אני לא כזה עוקבת, אבל מדי פעם מציצה רק לראות שכאילו בצ'אט הכל בסדר, ויש ילדים שבאיזשהו גיל אמרו לי לא, אנחנו רוצים את זה בנפרד, אז דיברנו על זה. ואז יש המון המון צורך בשיח, המון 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 לדבר, למה את רוצה את המייל לבד, ולמה את, כאילו מה את חוששת שיקרה אם אני עדיין אהיה ביחד איתך, ואני לא באמת עוקבת אחריך, אני רק רוצה לוודא שאת מוגנת, אבל אמא זה עושה לי לא נוח, זה כאילו את נכנסת לתוך הפרטיות שלי, אבל אני באמת, אני מבטיחה שאני לא אגע בשום דבר, כאילו יש איזה שיח והמון משא ומתן מסביב, ולמה את רוצה לראות את זה בגלל שכולם רואים את זה, אבל מה זה אומר שזה כולם, ואם כולם זה רק שתי בנות מהכיתה, אבל זה הכולם שלה, אתם יודעות מה זה כולם? פעם נורא נורא צחקתי על הכולם, והייתי אומרת, כן, כולם זה בטח שתי ילדות מהכיתה, ואז הם אומרים כולם, אז זה לא באמת כולם. אבל אני חושבת שברבות השנים הבנתי שכולם, שילד אומר כולם, ילדה אומרת כולם, היא מתכוונת לכולם שלה. זאת אומרת, יכול להיות 13 בנות בכיתה שהן לא, ושתי בנות שהן כן, ואני אומרת, כולם עושים ככה, כי הן השתי הבנות הרלוונטיות עבורי, אז זה לגמרי כולם. אז אם כולם עכשיו ככה וככה, אז גם אני רוצה ככה וככה. יש עכשיו איזשהו ניסיון חדש לעשות סדרה חבדית של, וואי, איך קוראים לה? מושקי איידלקופ, יכול להיות? כן. שזה השם, אז יש אמהות שרק אומרות יואו איזה כיף, סוף סוף יש לילדות שלנו סדרה שהן יכולות לראות, ויש אמהות שאומרות שם ישמור, סדרות לא ייכנסו חס וחלילה, זה לא חבדי, זה הפך מי שאנחנו, זה כאילו מערער על כל ההשקפה שלנו והתרבות שלנו, בסדר גמור, אבל ברגע שנכנסנו לגיל ההתבגרות זה פחות רלוונטי, זאת אומרת השיח המשותף הוא הרלוונטי, ברור שזה רלוונטי אם אני חושבת שזה לא נכון ואם זה סף הזה, אבל אם הבת שלי היא כרגע בונה את הערכים שלה ואת האמונות שלה, אז אני צריכה להיות איתה בקשר לגבי הצרכים שלה. אם עכשיו כל הכיתה, באמת כל הכיתה, נגיד אנחנו 8 בנות בכיתה, 7 בנות בכיתה צופות, ואני היחידה שאמא שלי לא מרשה, לא שווה לדבר איתה על זה, אפילו לתת לה כוח לעמוד מול הכאב, שאצלנו בחד משמעית לא יראו את זה, אבל אני רוצה לתת לך כוח בשביל, כאילו מה אני יכולה לתת לך במקום, או מה אני יכולה להיות ביחד איתך כדי שתרגישי פחות נורא, עם פחות כאב, שאת אאוטסיידרית בתוך הכיתה שלך. אז גבולות זה דבר חשוב מאוד, אבל הם חייבים לבוא על גבי סמכות רגשית, סמכות שאני בונה ביחד עם הקשר עם הילדה או הילד שלי. ענה קצת? לא שנסחפתי על הסמכויות. מה? אני לא זוכרת מה הייתה השאלה, אבל אני חושבת שאמרת דברים חשובים. אוקיי. אז הבנו סמכות רגשית ושיח. אגב, מושקי, אני רוצה להגיד שבגלל שאנחנו 2, אז אפשר להשתמש חופשי בצ'אט, שתמיד אחת מאיתנו מדברת, והשנייה יכולה להציץ ולראות אם יש משהו חשוב שנאמר או נשאל,
שאפשר יהיה להגיב אליו, ואל תפחדו לאמת אותנו, אנחנו כאן בדיוק בשביל זה. לחלוטין. אמ, דיברת עכשיו הרבה על שיח, על החשיבות ושיח ומשא ומתן, איפה בכל זאת הגבול? זאת אומרת, באמת, ילדים מתבגרים, זה גם בנות, גם בנים, הם יכולים לרצות לחצות גבולות, זאת אומרת, יש מקום שצריך להגיד לכאורה עד כאן. גם מבחינה חסידית, גם מבחינה נפשית, של דברים שמשפיעים על הנפש, שאנחנו לא רוצים שהילדים יראו. אז אנחנו יוצאות קצת מהמדיה, אז אני אענה על זה בקצרה, כי בעיניי שווה להקדיש לזה ממש שיח שעומד בפני עצמו, אבל בתוך המקום הזה של הגבולות, אז יש כאילו כלי שאני נותנת להורים, שבו הכלי אומר שגבול אחד ברור מאוד חייב להיות תמיד, שהוא אני קוראת לו ברמזור האדום. אחד, למה אחד? אחד בגלל רוב הקשר שלנו עם המתבגרים אמור להיות סביב שיח ומשא ומתן, זה סוחט, זה מעייף, זה מאתגר, הרבה יותר נוח להגיד חד משמעית כי ככה אמרתי קבלת או לא יודעת מה, אבל זה הרבה יותר קל, אבל זה הרבה פחות נכון לתת להם לגדל בתוכם את היכולת לגדל בתוכם אחריות אישית וגבולות פנימיים, אבל גבול אחד חד משמעי שידעו בסופו של דבר שהדברים הם בידיים שלנו כהורים. אנחנו ההורים, אנחנו מספיק חזקים לעמוד בפניכם, ולכן יש מקום שאנחנו אומרים שזה גבול חד משמעי. זה לא כזה משנה מה הגבול אגב. זה יכול להיות גבול שלאחרים נשמע מטופש ובכלל כאילו מה אתם רבים על כזה דבר קטן וטיפשי, אבל זה עצם העובדה שהילדים שלנו יודעים שאנחנו מספיק חזקים לעמוד מולם, ולא הכל הופך להיות משא ומתן אחד ארוך. שאר הדברים זה משא ומתן בגיל הזה, ממש כל הזמן. אין, את לא חושבת שיש אבל דברים, אני כן רוצה להישאר בנושא של המדיה, בתוך המדיה, ששם, שזה כן גבול אדום? כאילו, אני אוהבת לדבר על מדרג. מדרג הוא נושא שקיבלתי עליו הרבה ריקושטים, ממש, ואז נזכרתי בפיצה של רב ניסן נמנוב. מכירה את הסיפור? פעם בחור פגש חסידי חב"ד, משהו, אני מקווה שאני מדייקת בפרטים, אבל הוא פגש חסידי חב"ד ואמר להם בגלל המשפיע של הישיבה, סבא שלי לא מסוגל לאכול היום פיצה, כי זה תאווה מבחינתו. כאילו טייבס, הוא לא יכול ליהנות מפיצה, כי ככה חינכו אותו, למרות שהוא עזב את הדת, הוא כבר לא נמצא וזה וזה, הוא לא יכול לאכול את זה. אז אני חושבת שלרובנו ברור שהיום פיצה לא נחשב בתוך המקומות, שאנחנו מאוד מאוד שמים על זה המון משקל, שהילדים שלנו באמת יתאפקו מול פיצה. זה נמצא במדרג, במקום שאנחנו מבינות שאולי זה לא קדושה, אולי זה לא בית כנסת, אולי זה לא לכתוב לרבה, אולי זה לא מוביל אותנו לקרבה מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא, אבל אפשר לתת פיצה, נכון? אפשר לתת פיצה לילדים שלנו? אפשר. נראה לי. עכשיו אנחנו מוקפות בעולם המדיה. בעולם המדיה, בבית שלנו, בבית שלי האישי למשל, אם מבקשים ממני לפטפט עם צ'אט GPT, אז אני נותנת, כל עוד זה לידי, מחזיקים את הפלאפון ולשאול אותו כל מיני שאלות על תווים בגיטרה ועל עוגה מיוחדת לשבת, אז אני ממש נמצאת שמה ונראה לי במדרג אצלי באופן אישי זה הכי נמוך. בסדר? אחר כך נגיד מייל, כן או לא? מדרג קצת יותר גבוה. אני אתן את זה בגיל מסוים, בזמן מסוים, עם אכיפה. עכשיו אני נותנת דוגמאות שהן של הבית שלי, לא בטוח שזה של הבית שלכם. כל אחת ששומעת אותי פה יוצרת לעצמה את המדרג שלה. ובמדרג הזה יש כל הזמן דברים שהם בסדר, אבל הם לא קדושים. למשל, להסתכל בחב"ד אינפו, או ב-COL, כן? טוב או רע? אז זה מינון. נגיד 20 דקות בסדר, 2.5 לא בסדר. אז יש לנו כל הזמן במדרג הזה מאיפה עד איפה זה נחשב מקום שהוא מוגן בטוח אבל לא טוב, מאיפה עד איפה זה קדושה ומאיפה עד איפה זה לא קדושה, מאיפה עד איפה אנחנו כל הזמן עולים באיזשהו מדרג עד מקומות שאנחנו אומרים שהם מקומות שהם מסוכנים. אז אני לא באה לילד שלי המתבגר והמתבגרת, לילדים הקטנים חד משמעית אני כן אומרת זה כן זה לא, זה שחור זה לבן זה מותר זה אסור, אבל בתוך הכניסה לגיל ההתבגרות, שאלה מצוינת דבורה, אני אתן למושקי לענות על זה,
אבל לילדים המתבגרים שלי אני כל הזמן אדבר על מדרג, כי אני רוצה לתת להם מוגנות בסיסית בתוך הנפש שלהם, שהם יבינו שאם אני עכשיו, אם אני כאימא כעסתי עליהם שהם היו שעתיים ב-COL, זה לא אותו דבר כמו שאני למשל בהל שהם צפו בתכנים לא צנועים. ברור לנו ההבדל ביניהם? האם נכון לתת לילדים שלנו כל הזמן תחושה שהכל לא בסדר? לא. אנחנו צריכים כל הזמן לעזור להם לבנות מדרג בתוכם, כי המדרג הזה הוא כאילו מחזיק את המוגנות שלהם וגם את היכולת שלהם כל הזמן להתקדם. איפה אני נמצאת ולאן אני רוצה להגיע. אה, ולכן אני לא אוהבת לדבר על חד משמעי לא, ואם הילד שלי יגיע לחד משמעי הזה, נגיד שאני אומרת אצלי בבית לא יראו מאסטר שף בשום פנים ואופן, אתם יודעות מה וורט, בסדר? זו סדרה דווקא תדעו לכם, בא לי להרים לכם כשליחות, תדעו לכם שרוב הבנות בארץ בכיתות ז'-ח' צופות עכשיו בסדרה שנקראת וורט, זה ממש עובר מפה לאוזן, הן מעבירות את זה בדרייב וממש כאילו כולם מדברים על זה בכיתה, ודווקא בבית ספר באור מנחם לא שמעתי את זה עדיין, אז נראה לי שזה מצחיק להגיד שאתם יותר מוגנים דווקא בגלל שאתם במחשבים, ולא יודעת אפילו למה, אולי בגלל שאתם יותר תמימות והם יותר כאילו סוג של פריפריה כזו, משהו, לא יודעת איך להסביר את זה, לא שמעתי מהם שהם נמצאות שם, אז שתדעו שהילדות שלכם נראה לי קצת יותר בדרגה גבוהה ממה שקורה בארץ כרגע תרבותית, אבל נניח שאני בבית אומרת חד משמעית אסור לראות וורט, אני לא מוכנה שהילדים שלי יראו וורט, זה נגד ההשקפה, זה נגד הערכים, זה נגד הבנייה הפנימית שלה, לא מסכימה שיראו, אבל אם היא תראה את זה עכשיו, מה יהיה? כמה אשמה היא תאכל את עצמה שהיא תפיל אותה בפעם השנייה לתוך אותו מקום. אני רוצה לתת לה להבין שוורט זה לא מקובל עליי. אני לגמרי יכולה להנכיח את זה, אבל אני גם צריכה לתת לה מדרג שהיא תבין שוורט בתוך כל הדברים, בסופו של דבר זה נמצא איפשהו באמצע. זה לא הדבר הכי גרוע בעולם, ותמיד יש תחתיות יותר נמוכות ויותר נמוכות להגיע אליהם, וכשילדה מרגישה שבאיזשהו מקום היא נפלה למקום שהוא יש עוד תחתיות וכאילו אז היא יותר תעצור את עצמה בהבנה שהיא נמצאת איפשהו בהתמודדות, אבל זאת התמודדות שהיא לא הופכת אותה לפושעת ישראל. אבל אם היא כל הזמן חובה שהכל חד משמעית אסור, חד משמעית זה הקו האדום של הבית שלנו, אז יכול להיות שאנחנו אנחנו מכניסים אותה כהורים לבעיה אם היא תעקוף את הדבר הזה. ואנחנו כל הזמן רוצים כאילו לתת לה איזשהו מצע ביטחון עליו לעמוד. מישהי שאלה מה הרבה בנות רואים, הרבה בנות בארץ צופים בסדרה שנקראת וורט, זה תוכנית שידוכים, לא ראיתי את זה, זה לא מעניין אותי, אין לי סבלנות לסדרות, אז אני לא באמת יודעת, אני רק שומעת את זה בקליניקה ואני שומעת את זה בסדנאות שאני מדברת עם בנות בארץ. מושקי רוצה לענות לדבורה, אני חושבת שזאת שאלה מצוינת עם תשובה ש... כן, האמת שרציתי להתייחס לכל מיני, הרבה דברים שאמרת, קצת, אבל כן, את הזכרת, האמת שמיד כשהזכרת, כשדיברת, כן, וורט, ככה זה נקרא, אני גם נשאלתי הרבה על הסדרה הזאת. כשהזכרת את GPT ואת מייל, ואת המייל, אז שוב רציתי לדבר עוד פעם על העניין של המודעות. כי כדי שנוכל לעשות מדרג, אז צריכה להיות לנו מודעות לסכנות. כי גם GPT, שזה אני חושבת הרבה הורים לא מודעים, כאילו בסך הכל רובוט שעונה על שאלות טכניות לכאורה, אבל אני באופן אישי קיבלתי פניות מהרבה בנות שאומרות שהם הגיעו לתקשורת עם GPT על נושאים שלא מתאים לדבר עליהם עם רובוט, על נושאים של נישואין, של אחרי נישואין, כאלה שמתייחסות ל-GPT שמרגישות כאילו זה חבר שלהם, וזה ממלא להם איזשהו, דווקא חבר ולא חברה, זה ממלא להם איזשהו מקום רגשי בנפש, שזה דברים שצריך להיות מודעים אליהם, ולשים לב. אם הבת שלי מכורה ל-GPT, אז צריך לשים לב מה קורה שם, ואפשר לדבר על זה, אני חושבת הרצאה בפני עצמה, איך להתנהל מול זה נכון, אבל קודם כל זה באמת המקום של המודעות. אותו דבר לגבי מייל, גם כן אמרת שכשילד מבקש מייל זה יכול להיות סימן להתבגרות, אבל אני חושבת שזה דווקא אצל ילדים שלוחים, שכל החברה שלהם זה דרך המסך, אז בגיל מאוד מאוד צעיר הרבה מהילדים פותחים מייל, ההורים פותחים להם כמובן, אני לא יודעת מה הסטטיסטיקה, אבל אני יודעת בבירור שיש ילדים שבכיתה ב' כבר יש להם מייל, זה גם מאוד מאוד נוח, כי הם מקבלים את הדפים ואולי הם לומדים להדפיס לבד בגיל צעיר, וזה הרבה יותר נוח להורים. אבל חשוב מאוד לדעת שבמייל יכולות להיות סכנות, ולכן שוב נכנס כאן
אני קצת לקחתי את המיקרופון לזה. אה, קחי, אני, לא, לגמרי. להגיד, אבל שוב, אני לא ידעתי השיח שבכיתות ב' וג' יש בבית ספר הווירטואלי כל לגמרי. הנושא הזה. זאת אומרת, אני, איפה שאני שליחה, היו כאן משפחות שלוחים שאפילו לא למדו בבית ספר נט, היו כיתות לשליחות, וגם היה להם מייל כבר בכיתה ב' ג'. אמ, אמ, אני חושבת שכאן מאוד חשוב לא, שיהיה באמת השיח. הדבר הכי פשוט בעולם. לי יש ילד שהמייל שלו והדרייב שלו נמצא על הפלאפון שלי, ועוד פעם, אני לא עוקבת אחריו, זה גם לא מעניין אותי הפטפוטים שלו עם חבריו, אבל מדי פעם אני כזה מציצה, ופתאום ראיתי שהעבירו לו בדרייב. דקה. אה, אני, אוקיי, את רוצה אני להגיד את אדבר זה, על את. הסכנות. אני אדבר על הסכנות, אבל רגע לפני אני רוצה להגיד שהשיח הוא חשוב כיום, בדור שלנו, מגיל אפס. וואו, הילדים גדלים עם סמארטפון, לא, גם עם סמארטפון, כי הם רואים אצל ההורים, שב. עם המניקה ועם סמארטפון ביד. זאת אומרת, הם גדלים עם מסך מגיל אפס. אני אתן דוגמה, שיום אחד ישבתי על קנווה, עשיתי משהו, והבן שלי בן 5 ראה, וזה היה נראה לו מאוד מעניין, יש ציורים, יש צבעים, יש זה, הוא אמר לי שהוא רוצה גם לעשות משהו. התלבטתי לרגע, ואז אמרתי, למה לא, זה לא אסור, אבל. אמרתי, קודם כל, ברור, המחשב היה בסלון, ואמרתי, אני בשטח, אני אסתובב ואני אראה, כי בקנווה, מה הבעיה בקנווה? יש שם ציורים מאוד מאוד פרוצים, הכל, חסימה של רבני חב"ד מלכתחילה חוסמת את זה. יש שם דברים שילד בן 5 לא צריך לראות. אבל בסדר, גם ברחוב יש דברים שילד בן 5 לא צריך לראות. אמרתי לו, אני מסכימה לך, אבל קודם כל אני נמצאת בשטח, ואמרתי לו שני דברים. אמרתי לו מראש, יש כאן ציורים שהם לא מתאימים לנו, שהם לא צנועים, שהם לא מתאימים, שאולי לא תבין מה זה. אם אתה נתקל בזה, אז פשוט תקרא לי. אם אתה רוצה לשאול אותי מה זה, אתה יכול לשאול אותי מה זה. וככה בעצם מתחיל שיח, מאז שילד קטן, הוא דבר ראשון, ברגע שאמרתי לו את זה, אז הוא יודע מראש שאם הוא נתקל קודם כל הוא לא ייבהל, כי אמא אמרה לי מראש, אז אני יודע שזה יכול לקרות. ודבר שני, אני גם פותחת מקום שיש סיכוי שיבוא וישאל. עכשיו, מה הבעיה במייל? אז חני התחילה לספר, אני גם מכירה, שמעתי כבר את הסיפור הזה מהניסיון שלה. את רוצה להמשיך? אני רק אגמור להגיד שהיה שם כן. סרטים כחולים, עם אסור מגיל צפייה עד 18 לגיל 18 פלוס משהו כזה. עכשיו באמת בניתי הרבה מקום של שיח איתו ואמרתי לו וואי ראיתי שהעבירו כנראה שזה לא בידיעתך, הוא מאוד נבהל, הוא ביקש שנמחוק את זה ביחד, אז הנה גם המקום של ההגנה וגם המקום של השיח. תראו, כאילו כל המקום הזה הוא כאילו כל הזמן זה מתחדש, נגיד מישהי חושבת שאין משהו בעיה במייל, אני כאילו חשבתי וואי מה יכול להיות בצ'אט GPT, כי בסך הכל אני פעם, דרך אגב פעם אני חשבתי שצ'אט GPT אין לו בעיה, עד שמישהי הראתה לי שהיא שאלה אותו משהו על באמת קשר על איש ואישה, אז הוא אמר אני לא יכול לענות כי זה, אז היא אמרה לו אבל אם היית יכול לענות מה היית עונה, אז הוא ענה לה. ולחילופין בחורה מתוקה שאמרה לצ'אט GPT כל פעם שאני אשאל אותך על הדבר הזה אז אני מאוד מאוד סקרנית אבל אני לא רוצה שתענה לי אז אל תענה לי, והוא לא עונה לה. אז זה כאילו לכאן ולכאן זה כל הזמן פתוח וכל הזמן זה מתחדש, כל הזמן נהיה יותר דברים בתוך דברים שחשבנו שהם תמימים הופכים להיות לא תמימים, חשבנו שדברים הם מגובים הם לא מגובים, חשבנו שיש וכל הזמן יש סכנות, לכן אי אפשר להשאיר לשנייה אחת את המקום ללא שיח, ללא אני איזושהי רוצה, מעטפת, ללא איזשהו מקום שאנחנו מלווים אותם. אני רוצה לפרט קצת יותר באמת על הבעיה במייל. אז חני הזכירה באמת את העניין של הדרייב, שמשתפים לינקים וקישורים חופשי, עוברים סרטים. יש סרטים חרדיים שעוברים, ואז באמת עניין של גזל, לא גזל, כן גזל. זה עניין בפני עצמו, שאלה הלכתית ומוסרית כנראה גם, אבל גם סרטים הכי גרועים שאנחנו יכולים להעלות בדעתנו, עוברים בדרייב, ורוב החסימות לא חוסמות את זה, יש כאלה שכן מסננים בתוך הדרייב, אבל רוב החסימות לא חוסמות את זה, ומאוד מאוד קל להגיע לזה. דבר נוסף, שבדיוק אתמול יש לי קבוצה שאני שולחת שם פוסטים להורים, בנוגע למודעות על ההתמודדות של ילדים ברשת, וכתבתי על צ'אטים. מאוד מאוד פופולרי בקרב הבנות. אני יודעת שהייתה תקופה כזאת, אני מאמינה שזה עדיין קיים.
שכבה ו' מכל העולם, חב"ד כיתה ז' מכל העולם. ובקבוצות האלה של מכל העולם, ולא רק באלה, יש הרבה מאוד קבוצות בצ'אט שהן בעייתיות, ששולחים שם תכנים, שנכנסים לשם גם בנים. אה, הבן ומתוך שלי זה, המתוק בא אליי ואמר לי, הכניסו, הוא נורא נבהל, הוא יותר גדול, הוא כבר יותר זה, הוא הכניסו אותו לקבוצה, הוא הראה לי שמות של חב"דניקים שהתעלפתי, בנים ובנות ביחד, ובנות אומרות לי בסדנאות, אבל מה הבעיה? זה לא לגעת, זה לא, זה סתם לכיף, לא הלכתי, אז אני אומרת להם, ביררתי עם רב, הלכתית זה אסור, ואז הם כאילו, אה, אוקיי, בסדר, אבל זה קורה בלי סוף, זאת אומרת, זה לא איזה משהו של רק הקצוות, זה מיינסטרים מגיע לשם. ומושקי, לא כן, בא לי להלחיץ אף אחד, בא לי להגיד שאנחנו לא באנו לא, להלחיץ אף אחד. רציתי, המודעות הזאת היא כדי שנוכל יותר לקחת אחריות ולהיות איתם, ואולי נדבר על זה עוד מעט עוד קצת, אז איך לוקחים אחריות, אבל בואי, קטעתי אותך באמצע. לא, אז זה באמת מתחבר לנושא של השיח. אם אני מחליטה כן לפתוח מייל לילד שלי, ולא משנה באיזה גיל, כמו שאני מלמדת את הילד שלי לחצות כביש, כמו שאני לא אזרוק את הילד שלי לבריכה או לים ואני אגיד לו תלמד לשחות לבד, אותו דבר לגבי מחשב. וזה בכל גיל, בכל שלב. אם אני הושבתי את הילד שלי, אה, הילד שלי גם יודע, הוא שואל אותי מה אני עושה בטלפון, אני אומרת לו שאני עונה לבנות ששואלות אותי איך להתמודד עם מסך, אז הוא יודע שאני מתעסקת בזה. אבל אם אני מושיבה את הילד שלי מול מחשב בגיל 5, ואני יודעת שהוא יודע כבר לבד להסתדר עם העכבר ועם המקלדת והכל, אז אני אדבר איתו מראש. מה מותר, מה אסור, מה עושים אם ראיתי משהו שהוא לא מתאים. שוב, כמובן, אני אדאג לחסימה, אבל פתאום חבר מהכיתה, זה לא בגיל 5, אבל חבר מהכיתה החליט בשיחת, איך קוראים לזה? שיחת וידאו, בצ'אט, במייל, כן? אה, גוגל מיט. בשיחה בגוגל מיט משותפת, החליט לשתף מסך ולהראות סרט שאו שהוא לא מתאים לכל הדעות, או שהוא לא מתאים לכם באופן אישי, יכול להיות שאצלו בבית מסכימים. אז מאוד מאוד חשוב, השיח. ואני לאחרונה חשבתי על זה, שאני צריכה לכתוב על זה, שכמו שאנחנו מדברים בבית, אנחנו שואלים את הילדים איך היה בלימודים, איך היה אם הוא התארח אצל דודים, איך היה אצל הדודים, אם נמצאים בארץ, או אולי לא רק בארץ, והולכים, יורדים לחצר, איך היה בחצר, אנחנו מתעניינים בסדר יום שלהם. אז ככה גם לגבי, הוא היה במסך אחרי הלימודים, אוקיי? לשאול אותו, איך היה? מה ראית משהו מעניין? וואי, שיחקת במשחק הזה? כמה שלבים עברת? זאת אומרת, להכניס את זה לתוך השיח היומיומי שלנו, כדי שזה יפתח מקום באמת ליותר שיתוף. אבל אני חושבת שנעבור עכשיו רגע next level, מה שנקרא. אה, אם הילד שלי חצה גבול, ראה משהו שלא מתאים, שוב, לא מתאים יכול להיות לא מתאים לנו אישית, או לא מתאים לכל הדעות, משהו שזה ברור שזה לא מתאים, איך מגיבים? אוקיי, כל שבוע אני מקבל, לפחות, בממוצע, אחת לשבוע אני מקבלת טלפון מהורה, הורים, שולחים לי במייל, שולחים לי בזה, שמענו שאת מתעסקת בנושא, גילינו שהילד שלנו גולש על הווי-פיי של השכנים, גילינו שהילד שלנו יש בדרייב כל מיני סרטים לא ראויים, גילינו שהילד שלנו דרך הזום מוצא קבצים לא זה, גילינו שהוא מתכתב עם הצ'אט GPT, גילינו כל מיני דברים, מה עושים עם זה? אז אני רוצה להגיד רגע, לפני זה, דבר מאוד מאוד משמעותי וחשוב. שיש לי חלום, עכשיו אני עם בנות חב"ד, אולי אנחנו נצליח לעשות את זה. כשאני נכנסת לסדנאות של בנות, ואני מדברת באמת על המון המון קבוצות של בנות, מגילאים מאוד קטנים עד גילאים מאוד גדולים, במשך הרבה שנים. אני שמה כיסא באמצע החדר, ואני אומרת לבנות, המעגל שמסביב הכיסא, זה איפה שאנחנו נמצאות. ובאמצע זה המסך, לא משנה אם זה טאבלט או מחשב או פלאפון, פלאפון עם סינון, בלי סינון, עם אס.אם.אסים, בלי נוקיה תפוקה או סמארטפון, חצי טאץ' או whatever, ותעמדו כמה אתם קרובות אליו או כמה אתם רחוקות ממנו. ואז חלק מהכיתה נעמדות על הכיסא וצוחקות וואי אני מכורה, וחלק נשארות במקום שלהם אומרות אני בשליטה, והרבה נמצאות באמצע, ואני שואלת מין כמה דוגמיות כאלה, למה בחרתם לעמוד איפה שאתם עומדות, ואיזה רגש אולי או מחשבה על המקום הזה, מצוין, עד כאן מעולה. ואז אני אומרת, עכשיו תזוזו למקום שאתם רוצות להיות, ויש מיד מין התרחקות כזאת.
זה משהו, זה מה שאמרתי, לבנות חב"ד, הן צריכות לעשות את זה עם איזה 200 בנות, ואז רואים את כולם כזה זזות, ולקחת את הריזיקה של לעשות את זה בלייב אמיתי. אז נראה, אולי זה נצליח לעשות את זה, אבל כאילו, למה כל כך חשוב לי לעשות את זה ולקדם את זה, ולהגיד לכם את זה פה? הילדים שלנו רוצים שליטה יותר ממה שאנחנו רוצים, וכשהם מגיעים למקומות לא טובים, זה לא בגלל שהם פרובוקטיביים, מעצבנים, לא בסדר, חוטאים לאמת, או רעים, או לא יודעת מה. הם עדיין אותם ילדים כמו שראינו אותם קודם, באותם עיניים טובות. הם באמת באמת רוצים לעשות טוב, רק שהעולם הזה הוא מפתה מדי, הוא גדול עליהם בכמה מידות, עלינו, עליי, לא יודעת, עליי הוא גדול בכמה מידות, על הילדים שלי הוא גדול בכמה מידות, על כולנו הוא גדול בכמה מידות. זה בגלל, תמיד אני מזכירה לעצמי שזה הסדרה אחרא, שהיא מרגישה שעוד מעט היא לוקח כוחה, ולכן היא פשוט, הרבה אומר את זה אגב, שהדור שלנו מטורף, בגלל זה שהסדרה אחרא יודעת שעוד שנייה היא לוקח כוחה, אז היא כאילו נותנת את כל הפייט שלה. אז הסדרה אחת נותנת את כל הפייט שלה, וכולנו פוגשים את הדברים שהם הרבה יותר גדולים מאיתנו. ובתוך המקום הזה כולנו רוצים לעשות טוב. גם הילדים שלנו רוצים לעשות טוב. ואם הם הגיעו לכל מיני מקומות, זה בגלל הפיתוי, זה בגלל היצר, זה בגלל חברה, זה בגלל התבגרות, זה בגלל סקרנות, זה בגלל כל מיני צורך לקשר, לא משנה מה. ואז כאילו בא לי נורא נורא לבקש דבר ראשון, שנשמור את העיניים שלנו טובות עליהם, שיהיה לנו עיניים פשוט לשמור את הראייה החיובית עליהם, עדיין להמשיך לאהוב אותם ולראות אותם שבאמת באמת הרצון הפנימי שלהם הוא טוב, והם רוצים לעשות טוב, והם חושבים לעשות טוב, והם רק רוצים עזרה במקום הזה לעשות טוב, ושהם במלחמה הרבה יותר גדולה ממה שאי פעם נדמיין. והדבר השני, להבין שהם נמצאים בעצם בשתי מערכות. מערכה אחת זה בינם לבין כל עולם המדיה. זאת אומרת, כמה אני נכנסת, כמה אני לא נכנסת, גם אנחנו נמצאים במלחמה הזאת, כולנו נמצאים במלחמה הזאת. כולנו נמצאים, גם אנחנו וגם ילדינו, במלחמה הזו של כמה אני נמצאת, מה אני רואה, איזה רשתות חברתיות אני נמצאת, מה אני ממננת, יום אחד מקבלים איזה קריזה ומוחקים חצי מכל קבוצות היקום, ואחר כך פתאום מרגישים וואי, אבל שם קורה משהו, שם קורה משהו, בוא נצטרף בחזרה, בוא נראה. Fear of missing out, נכון? זה אחד מהמחלות של הדור שלנו, זה נקרא FOMO, FIMO, fear of, FOMO, נכון? Fear of missing out, נכון? אז זה ממש מוגדר כמחלה, פומו, אז כולנו מתמודדים, הנה פומו, תודה, על המקום הזה שבאמת מתמודד עם עולם המדיה. הילדים שלנו יש להם מלחמה מספר 2, המלחמה מול עולם המבוגרים, שלא יראו, שלא ידעו, שלא יעצרו אותי, שאני יודע שאמא לא תאהב את זה, או שאני אאכזב את אבא, או שזה יכאב להם שאני, ואז יש להם מלחמה, איך לעקוף את הדברים שאבא ואמא אומרים לי, איך לעקוף את הגבול, איך זה מלחמה מספר 2. רוב המשאבים של הילדים והילדות שלנו מושקעים במלחמה החיצונית, ובאסה, הייתי רוצה להצליח שכולנו נעבור לצד של הילדים שלנו כדי לשחרר אותם ממלחמה אחת, ושכל המשאבים שלהם וכל הכוחות שלהם יתגייסו וינותבו למלחמה מול המדיה. יהיה לה, זה כאילו אפילו כאימא אגואיסטית, אני רוצה שלילד שלי יהיה יותר קל להילחם במלחמה האמיתית, אז כדאי שאני אנסה, וזה לא קל בכלל, זה לא קל בכלל, אני עוד שנייה אגיד משהו על זה, אבל אני רק אגמור את המשפט, כדאי שאני אנסה לעבור לצד שלו, ולהיות יחד איתו, ולהיות יד ביד איתו, וללוות אותו בתוך התהליך הזה, משום שאז אני משחררת אותו מאיבוד משאבים על מלחמה לא רלוונטית. ואז אני רוצה להגיד שכאילו אני מדברת כאן, אבל אני ביחד איתכם כאן, ואנחנו כולנו מסמנות את הדרך, וכל אחד במקום שלו, יש לנו דרך ארוכה ומייגעת, וגם אני נופלת 1000 פעם ביום, או מיליון פעם ביום, או טריליון פעם ביום, כמו כולנו, כולנו רוצים לעשות טוב, אבל אנחנו צריכים דבר ראשון לסמן את המבוקש. אחרי שיש לי את המבוקש, אני יכולה להתחיל לעבוד לכיוונו. אז בוא נגדיר את המבוקש, המבוקש הוא להצליח לעבור לצד של הילדים שלי, ולהיות יחד איתם בצד שלהם, כדי שהם לא יצטרכו להילחם בנו, וכל המשאבים שלהם יהיו מנותבים לאותה מלחמה שגם אנחנו מכירות. מאוד טוב. אני חושבת שהשאלה בצ'אט, זו השאלה הבאה. חסכו לך. אז איך עושים את זה תכלס? איך עושים את זה תכלס? סיסמאות מאוד יפות. אז הדבר הראשון כבר אמרתי, זה פשוט להסתכל גם על עצמנו וגם עליהם בעיניים טובות. העיניים שלנו מייצרות מציאות. כשאני רואה ילד שלי, שהוא עושה משהו נגד הרצון, או נגד הרצון שלי, או נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא, או נגד הרצון או משהו שהוא הפך הכוונה העליונה,
אז אני יכולה להסתכל עליו בעיניים שיש בהם שיפוטיות, ביקורת, אכזבה, כאב, כעס, תסכול, חוסר אונים, ייאוש, והרשימה עוד ארוכה, וזה מה שיהיה. זאת אומרת, זה מה שיקרה שם. אם אני מסתכלת על בעיניים שמתאכזבות, גם הוא יתאכזב מעצמו והוא ייפול. חס וחלילה. לא, תמיד יש לו את הבחירה החופשית. אבל בגדול העיניים שלנו מאוד מאוד משפיעות. ואם אני אסתכל ואני אראה מבעד לכל החיצוניות, המעטפת החיצונית, ואני אראה שיש שם נפש שלא קם ממעל ממש, היא לא השתנתה בגלל זה שהוא ראה או צפה או עבר או נלחם איתי או עם בעלי או שעשה לנו בלגן בבית. העיניים הטובות שלי שרואות עדיין את הפנימיות, רצונו, את הנפש שלא קם ממעל ממש שרוצה להיות מחוברת לקדוש ברוך הוא, זה מה שיקרה. זאת אומרת לעיניים שלנו יש תפקיד קריטי במקום הזה, וזה לא קל להיות במקום הזה, כי הילדים שלנו מאכזבים אותנו, ואנחנו לא אין סוף ברוך הוא, אנחנו אנשים אנושיים, אנחנו נופלים, ואם סיכמנו על משהו ולא עמדת בזה, והגענו לאיזשהו שיח, ועקפת אותו, והתמרדת נגדו, ועשית משהו מאחורי הגב, וכל מיני דברים, או שסיכמנו שברגע שאתה גומר את השלב במשחק אתה מביא לי איך הגעת עוד פעם לעוד משחק, את הפלאפון שלי האישי, שהוא בכלל לא אמור להגיע לידיים שלך מלכתחילה, אז עוד נתתי לך ברוב טובי וחסדי לגמור את השלב של המשחק, אז איך זה לא הגיע לידיים שלי, אז אנחנו כן נופלים במקומות האלה, אבל לפחות לזכור ולהחזיק כל הזמן במודעות, לנשום עמוק ולהחזיר את העיניים הטובות ולהגיד, להסתכל עליו כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, כמו שהראייה האמיתית, כי הקדוש ברוך הוא גם עלינו מסתכל ככה. אני זוכרת שהמשפיעה שלי אמרה לי פעם משהו מאוד מאוד יפה, שהוא מאוד מאוד מחזיק אותי, בהקשר הזה שיש ברכה אחת ב-18 שיש בה עניין של ריבוי, וזה חנון המרבה לסלוח, עוד פעם הוא סולח, עוד פעם הוא סולח, עוד פעם נפלנו, עוד פעם הוא סולח, הוא מרבה לסלוח, זה לא נגמר אצלו, זה endless, אין סופי. אז דבר ראשון לסלוח לעצמנו, אנחנו בעולם כל כך שיפוטי וביקורתי, כולנו כל היום מסתובבים עם איזה רובה ברקה, שכל היום אומר אנחנו לא בסדר ונפלנו ועשינו, אז כאילו להחזיר את החמלה ואת העיניים הטובות לעצמנו וגם לילדים שלנו, אני חושבת שזה בסיס ראשוני שממנו אנחנו הופכים להיות בצד של הילדים שלנו. אני אשמח להוסיף. אני חושבת שקודם כל, כמובן, מאוד מסכימה עם כל מילה, אני מדברת על זה הרבה, באמת על הנפש, לזכור את החלק הלא קם ממעל ממש. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו מהעולם היותר גשמי, שגם יכול לעזור, זה, זה להבין, שוב, זה מודעות, וזה קצת ידע תיאורטי, אבל שיכול מאוד מאוד לעזור, זה להבין ולהפנים את זה, שכשהילד שלי עושה משהו, יש איזושהי סיבה שגורמת לו. זאת אומרת, יש סיבה למה הוא הולך למסך, יש סיבה למה הוא מכור למשחקים. בדיוק אתמול היה לי על זה שיח בכיתה שלי. העליתי במילה את הנושא של סרטים, עוד לא הרחבנו על זה, אבל בנות אמרו, מה זאת אומרת, אני סתם בא לי לראות סרט, כאילו סתם בא לי. ואני אומרת להם, לא, אין דבר כזה סתם. זה ממלא לך משהו, זה נותן לך איזשהו צורך, זה מאפשר לך לברוח מהמציאות שאולי קשה לך באותו רגע, או באופן כללי. זאת אומרת, יש סיבה, יש משהו שהם באמת מקבלים מזה. וברגע שאני מסתכלת על זה ככה, אז הרבה יותר קל לי לא לשפוט. כי, כי אני מבינה שזה לא סתם מתחשק לה עכשיו, זה נותן לה איזשהו מענה. וברגע שאני מבינה את זה, אז קודם כל יותר קל לי לא לשפוט, ובמקביל יותר קל לי להסתכל גם, לנסות לחשוב מה היא מקבלת מזה, ואיך אני יכולה לעזור לה לקבל את המענה הזה בצורה טובה. אז ואני, מושקי, זה שיח של שעה וחצי, אז אני אגיד את זה רק כן, בנקודה. יש 3 דברים שהם מקבלים מהמסך, או 3, לא יודעת, מי שמורה לעברית כאן תתקן אותי. יש אחד, זה קשרים, אני זקוק או זקוקה לקשר, והאינטרנט כל הזמן מאפשר לי קשרים, דרך רשתות חברתיות, דרך המייל, דרך וואטסאפ, דרך כל מיני מקומות שאני כל הזמן בקשר, מקבלת לייקים, מקבלת תגובות, כל הזמן יש קשר. והקשר ככל שיש אותו בעולם האמיתי, ב-real life, אז הוא יכול למנן את הצורך שלי בקשר דרך המסכים. הדבר השני זה חוסר יכולת להכיל או לעשות עבודה עם רגשות, ואז אם עולה בי רגש לא נעים אני אברח למסך, ואז יש עבודה שצריכים לעשות עם הרגשות, איך אני כאילו לומדת להרסל את הרגשות שלי, לחבק אותי, לתת לעצמי חמלה. כל התמכרות, תזכרו את המשפט הזה, תחזיקו אותו חזק במוח, כל התמכרות עומדת על כאב, כל כאב מתרפא על ידי חמלה. זה בעיניי המשפט, אפשר לדבר עליו יומיים. מה זה כאב, מה זה חמלה, איך יוצרים מחמלה, אבל זאת התמכרות. אם יש לכם ילד או ילדה או שאתם בעצמכם מכורים, תמיד זה יושב על כאב,
והמענה היחיד לא יהיה לא ביקורתיות, לא האשמה, לא ניסיון לשים גבולות, שום דבר, רק חמלה. חמלה תיתן מענה לזה. והדבר השלישי זה סקרנות. יש לכם ילדים שהם סקרנים על העולם, הם סקרנים על הגוף שלהם, סקרנים על כל מיני דברים שלא מדברים עליהם, דברו איתם, תלמדו לדבר עליהם. אז אם אנחנו נדבר איתם יותר ויותר על דברים כאלה, הם לא יצטרכו את המדיה. זה היה כזה בסוגריים, ויש לי עוד מלא מה להגיד, אבל זה לא אז להיום. קודם כל, אני רק אוסיף, כמו שאמרת, זו הרצאה של שעה וחצי לגמרי. יש לי הרצאה מוכנה על זה. יומיים, אבל, יומיים וחצי. יום, שבוע גם. כן. אבל קודם כל, חוץ מקשר, יש עוד צרכים שהמסך ממלא. משחקים נגיד, משחקי מחשב נותנים תחושה של הצלחה. סתם, דברים כאילו, ילד רוצה להרגיש הצלחה, קשה לו בלימודים, קשה לו פה, אז הוא מתמכר למשחק, כי זה נותן לו, אני זוכרת את עצמי מכורה לסנייק בטלפון מקשים, וגם לטטריס במחשב. כי זה נתן לי תחושה של הצלחה, אז כשהייתי ילדה. אמ, הרבה דברים שהמסך באמת מספק, ומה שאמרת על התמכרות שצריך חמלה, אז זה הדבר הנוסף שבאמת רציתי להגיד, רק בכיוון השלילי יותר, שכמה חשוב שלא תהיה שיפוטיות. למה? כי אמרנו שאחד הדברים המרכזיים שמבריחים את הילד למסך, ולא רק את הילד, גם אותנו, זה קושי להחזיק, קושי באמת לתת מקום לאיזה רגש לא נעים. ברגע שהילד מרגיש אשם, בין אם כי ההורים נתנו לו את התחושה הזאת, בין אם כי הוא בעצמו מרגיש אשם, או גם וגם, אז הוא יוצא לברוח מהתחושה של האשמה, ואז לאן הוא יברח? לאותו מקום מוכר של ההתמכרות, של המסך, שמאפשר לו לברוח. וככה באמת יוצרת התמכרות, ולכן קריטי להוציא את השיפוטיות. אז אולי, אוקיי, נחזור מושקי, לכלים. בא לי עוד פעם להחזיר את זה אלינו, שאני מרגישה שהרבה פעמים אנחנו מדברות על הילדים, שזה גם יוצר איזושהי תחושה של טוב, בחיים אני לא אצליח, כי נגיד עם הילד הזה יש לי שיח מאוד טוב, אבל עם הילד הזה אין לי שיח מאוד טוב, או עליו הוא כל הזמן מעורר, באמת יש ילדים שמצליחים לגעת בנקודה שמפעילה אותנו עליהם, ואז זה לא משנה כמה אני ארצה להיות נחמדה אליהם ולראות אותם בעיניים טובות וזה וזה, הם כל פעם מצליחים להפעיל אותי. אבל אז העבודה אולי מתחילה בינינו לא לבין לעשות עצמנו. סימולציה? מה? לא, סליחה. מבקשים כאן שיחה לדוגמה מול מתבגרת, אולי נעשה סימולציה. לא, נעשה לגמרי, אין בעיה. עוד שנייה, אבל אני אגיד, אז רגע, אז אני רק אגמור את המשפט ואני אגיד כי עולים לי בערך 15,000 דברים שאני עוד רוצה לתת ואני רואה את השעה ועוד שנייה נגמרת ואני רוצה לתת כל כך הרבה, אבל יהיה לזה בעזרת השם המשך ככל שתרצו ותבקשו. שהעבודה תמיד מתחילה ביכולת שלי להסתכל על עצמי בעיניים טובות, לסמוך על עצמי שבעזרת השם אני אקום מהנפילה שלי, לתת לעצמי המון המון כוחות ולזהות מה גורם לי להגיע למקומות שבהם אני מגיעה אליהם ולהרים את עצמי משם. אגב, לשתף את הילדים שלנו, את המתבגרים, אני לא יודעת כמה זה עושה טוב לילדים היותר קטנים, מושקעת יותר מומחית בקטנים, אבל בגדולים אני חושבת שזה נותן להם המון, הון יקר, שאני אומרת, וואי, אני לוקחת עכשיו שבוע שאני קמה בבוקר ולא נוגעת בפלאפון עד אחרי ברכות השחר, ואז הילדים שואלים, נו, עמדת בזה או שהם רואים אותי, ואני אומרת, יואו, זהו, קניתי לעצמי את הגלידה, שהבטחתי לעצמי אם אני אחזיק, יודעת מה, שבוע או שבועיים, וזה מאוד מאוד מחזק אותם ונותן להם כוח לדעת שגם אנחנו וגם אנחנו אנושיים וגם אנחנו מתמודדים וגם לנו קשה וגם אנחנו מתעמתים ונופלים וקמים כל פעם מחדש. אני ברשותך אוסיף עוד דוגמה שיכולה עוד לחדד את מה שאמרת. אם את כאימא צופה בסטטוסים, ויש איזה סטטוס שאת מתלבטת לגביו, בין אם בגלל התוכן, בין אם את מרגישה שזה סתם מבזבז לך זמן, אם יש לך בת מתבגרת, את יכולה לשתף אותה בהתלבטות הזאת. זאת אומרת, לתת לה את התחושה שאני איתך באותה סירה. שוב, את עדיין במקום של האימא והיא הבת, וכן צריך לשמור על איזשהו דיסטנס, אני לא יודעת, דיסטנס קצת מילה נראה לי קשה בין אימא ובת, אבל כן, לשמור על המקום הזה. לא, אני אגיד, אבל מושקי, אני אגיד למה את כן, מתכוונת. אני תדייקי מתכוונת אותי. שזה אסימטריות. יש הדדיות שמתקיימת בין חברות, בין בני זוג, בין הילדים בינם לבין עצמם, אבל כהורה אנחנו תמיד באסימטריות, זה אומר שהכוח נמצא בידיים שלנו. עכשיו, אם אני באה ואני מנסה להתנחמד אליה, ואז אני משתפת אותה ומדברת איתה, אנחנו בבעיה מאוד גדולה. כן. אבל אם מתוך המקום ההורי, שמאוד מאוד ברור לי, הפסון שלי, היכולת שלי להנכיח את הסמכות שלי בבית, ומתוך זה אני משתפת, זה מדהים, הילדים שלנו זקוקים לזה, הם צמאים לזה כמו
לא יודעת, אנשים במדבר שזקוקים למים. זה נותן להם מאוד מאוד הרבה. אני יכולה להוסיף על זה שאחד הדברים שבאמת בסטטוס שאני מפעילה, אה, מה שמאוד נתן לבנות זה באמת ההבנה שאני לא לבד. זה בעצם הגורם העיקרי שדחף אותי לפתוח את זה, כי אמרתי כל כך הרבה בנות מתמודדות עם אותו דבר. שוב, אני מדברת על בנות יותר מתבגרות. כיום יש לי גם קבוצה בצ'אט של המייל לבנות שאין להן סמארטפון, אז כן כתבתי שזה רק מגיל תיכון, אבל אין לי מושג מה הגילאים של הבנות שם. אבל, אבל אמרתי, כל כך הרבה בנות מתמודדות עם אותו דבר, וכל אחת מרגישה לבד, וכל אחת בטוחה שהיא הכי לא בסדר. והאפשרות הזאת לתת להם להבין שהכל טוב, כולנו עם יצר הרע, וכולנו עם קשיים, והפוך, בואו נדבר על זה, במקום לטאטא את הבעיות מתחת לשטח, אז נדבר על זה, ועצם הדיבור נותן כוח, ואז גם אפשר ביחד לחשוב על פתרונות וכלים. אז אני חושבת שגם כהורים מול ילדים, שוב, כמו שאמרת, לשמור על האסימטריות, אבל יש דברים שאנחנו כן יכולים לשתף ולהגיד, הנה, כאן יש לי התלבטות, כאן הצלחתי, כאן פתאום ראיתי משהו ווואי, חבל שהסתכלתי על זה. מושקי, מה את עונה להורים ששואלים? עכשיו אני אראיין אותך. יש לי איזה כמה תשובות, אבל אני עוד לא מרגישה שאני מצליחה לסבר את אוזני ההורה, שאומרים לי, אל תיתנו להם רעיונות. אל תדברו על זה, כי זה נותן להם רעיונות. וואו, זו שאלה שאני מקבלת בגרסה כזו או אחרת. זה לא נותן לגיטימציה? השיח הזה, את מדברת על סרטים, זה לא נותן לגיטימציה? ואני אומרת שקודם כל השאלה הזאת בדרך כלל מגיעה לדעתי מחוסר מודעות. כי העובדות בשטח אומרות שאחוז מאוד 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 גדול של הילדים שלנו נמצאים שם. אני לא אוהבת להגיד מספרים כי לא בדקתי את זה, אבל אחוז מאוד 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 גדול. וגם מי שלא נמצא שם, הוא שומע את השיח. שוב, זה פחות קיים, זה קיים גם באור מנחם, הייתה לי באחת השנים, אני כבר כמה שנים מחנכת, אז אל תנסו לנחש שזה שנה, אבל הייתה שנה של כיתה שראיתי דרך תוכנת הבקרה, שצופות בסדרה ביחד, קבוצה של בנות שצופות בסדרה מאוד מאוד בעייתית. אז גם אצלנו זה יכול להיות, אבל שוב, השיח פחות קורה בכיתה. בארץ, בנות מגיעות לכיתה והן שומעות את השיח בין הבנות, אז גם אם הן בעצמן לא רואות, הן ערות לשיח הזה. ואז הן שואלות, רגע, אז למה אני שומרת על עצמי? ואז צריך לדבר על זה, גם אם היא עדיין לא רואה, אבל שתבין למה היא שומרת על עצמה, ולמה כדאי לה לשמור על עצמה. ועדיף שהם ייחשפו דרכנו ודרך הלמה לא, מאשר שלא לדבר על זה בכלל, ואז פתאום הם יקבלו סטירה בפרצוף. אז זה בגדול. א', מישהי כתבה, מישהו פה, אני לא יודעת אם זה היא או הוא, כתבו בוודאי ובוודאי שעל ידי ביטחונה בהשם יתברך יצליחם בהמצטרך ויגדלו כל יוצאי חלציהם שיחיו לתורה לחופה ומעשים טובים, וזה באמת מאוד מאוד מחזק ותודה, כי עוד פעם האמונה והביטחון הזה נותנים לנו את היכולת ואת הכוח באמת לסמוך, אין לנו ברירה אלא לסמוך, זאת אומרת מה, איך אנחנו נסמוך עליהם? אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לסמוך עליהם, כי הידיעה שאנחנו סומכים עליהם זה מה שנותן להם את הכוח לקום, אז זה דבר מאוד גדול. ואיך אני סומכת על עצמי? אז אני סומכת על עצמי כי נפלתי וקמתי וגיליתי הרבה כוחות שיש בתוכי והרבה מקומות, והמאבקים האלה והקימות האלה והאנושיות הזאת שעדיין קיימת בתוכי מאפשרת לי להיות יכולה לסמוך על הילד שלי באותה מידה. וכשאני סומכת אז אני בוטחת, והביטחון והאמונה האלה באמת מגדלים אותם לתורה, לחופה ולמעשים טובים. אז תודה על הדבר הזה. אני חושבת שגם נכנס כאן הרבה הרבה אמונה בקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא יודע איזה ניסיון לתת באיזה דור, והוא נותן את הכוחות, והוא יודע איזה ילדים לתת לאיזה הורים, ואיזה הורים לתת לאיזה ילדים. חד משמעית. ושוב, לפעמים אני מרגישה עדיין לא במקום של לדבר, כי אין לי ילדים מתבגרים, אז לא התנסיתי. אבל על אמונה תמיד אפשר לדבר. כן. אז באמת אני עוברת את קשת הגילאים וגם החשיפה כל הזמן לסדנאות של נערות שמדברות. מדהים הכוחות נפש שלהם ומדהים כמה הן צמאות שיהיו איתם באותו צד כדי להיות יכולות לדבר. כאילו ברגע שאני פשוט שותקת והן מרגישות שיש אוזן קשבת, הן פותחות פה ומתחילות לדבר, זה קשה לי וזה לא טוב לי
וגם אני רוצה לזרוק את הפלאפון, אבל אין סיכוי שאני אעשה את זה כי החברות שלי נמצאות שם, וגם אני לא מתאים לערכיות שלי לראות את הדבר הזה, אבל כולם דיברו על זה בכיתה ואני לא כל כך יודעת מה לעשות. ואז לומדים ערך עצמי, לומדים מובחנות, לומדים יכולת להישאר נאמנה לעצמי, כאילו יש המון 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 דברים שאפשר לעזור להם, אבל אנחנו לא נוכל לעזור להם אם לא נייצר להם קודם מצע ביטחון שבהם הם ירגישו נוח לדבר איתנו, אז אולי זה הכלי הכי חזק ומרכזי. זה שוב חוזר לנושא בעצם של השיח. מישהי לא מזמן שאלה אותי, היא מורה באיזה תיכון בארץ, ומנסות לעודד את הבנות להישאר עם טלפון מקשים, אז היא שאלה אותי, מה את אומרת, איך אנחנו יכולים עוד אה, לשכנע אותם שזה שווה להם. לא זאת, היא לא השתמשה במילה לשכנע, אבל זאת הייתה השאלה שלה. אז אמרתי לה, ניסיתם לדבר עם הבנות? הבנות ידעו להסביר לך הכי טוב למה שווה להם להישאר עם הקשים. תשאלי אותם. אני ראיתי גם מכתב של הרבה, שהרבה כותב, שכותב, שוב, אני לא זוכרת את הניסוח המדויק, אבל הרבה כותב שם שכשרוצים להציב גבולות לילדים צריך לשתף אותם, לדבר עם המתבגר איתו ביחד על זה. מדהים. אני רוצה את וכשאנחנו, המכתב הזה. מושקי, תשיגי לי. אני צריכה אותו. יש לי את זה בספר פה, זה בשערי חינוך, סמלי לנו. ראיתי את זה. ברגע שאנחנו שואלים את הילדים, אנחנו לא חייבים להסכים עם כל מה שהם יגידו, אבל עצם האפשרות לשאול אותם, מה אתה חושב? מה זה נותן לך? אה, מה נראה לך? וביחד עם זה גם להגיד מה אני חושבת על זה, אבל להקשיב גם לא, עצם ההקשבה, כמו שאמרת, גם אם אני לא מסכימה, גם אם הדעה שלי היא אחרת, עצם ההקשבה פותחת מקום לשיח, והרבה יותר קל להגיע כן. את יודעת, מושקי, אני מהרהרת כל הזמן בבקשה על תסריט שיחה לדוגמה מול מתבגרת, ואני כאילו מנסה לחשוב, אז מה, מישהי מאיתנו תעקוף את החסימה והשנייה תבוא ותמצא את זה, מישהי מאיתנו תגיד לאמא שלה, אמא, אני לא יודעת מה לעשות, כל הכדאי שלו, כאילו יש המון מקומות לעשות את התסריט הזה, אז אני לא יודעת אם הפעם אנחנו נעשה תסריט, או אולי אנחנו נבנה איזה משהו של סימולציות כאלה ואחרות, אבל אולי נפתח קצת לשאלות באופן כללי. אלא אם כן יש עוד שאלות שלא שאלנו ושאת כן מרגישה, כן, אני רואה פשוט את השעון ואנחנו מתקרבות לקראת סיום. מה את אומרת, נפתח את זה עכשיו לשאלות ולתגובות, או שעדיין יש עוד משהו שאת רוצה לשאול אותי או להעלות כאן? אני חושבת שדיברנו על דברים כל כך, זאת אומרת, יש לי איזה נושא שהייתי רוצה שנדבר עליו גם, אבל זה כאילו מרגיש כל כך קטן לעומת הדברים הגדולים שדיברנו עליהם, אבל אני חושבת שזה כן חשוב. שזה באופן כללי, הישיבה מול מסך, ישיבה ממושכת מול מסך. אני חושבת שאחד האתגרים של ההורים היום, עם זה אני גם מתמודדת, שמסך זה הבייביסיטר הכי טוב. כשאנחנו הורים עסוקים, שלוחים, ולא רק שלוחים, שוב אמרתי, אני חושבת שכל ההורים היום מתמודדים עם זה. הדבר הכי קל זה באמת לתת לילד מסך ולהתעסק בעניינים שלי, והוא רגוע ושקט ואני רגועה ושקטה. אבל מה צריך להיות באמת, לדעתך, ההתייחסות הנכונה? המינון. המינון. אז המינון הוא שאלה טריקית, משום שאם אנחנו מסתכלים על נתונים, אז בארצות הברית מחלת ההשמנה היא המחלה הראשונה בדרגתה. שמה בגלל שילדים כל היום במסך והם לא יוצאים מספיק, והם לא רוכבים על אופניים והם לא משחקים בחבל, והם לא רצים והם לא עושים מה שילדים נורמטיביים אמורים לעשות. אבל אני גם רוצה לעזוב את המסך וללכת להליכה במקום זה. האם אני עושה את זה או לא, זה מחזיר את זה לאני והעבודה שלי עם עצמי. אני לא יודעת להגיד על מינון, אני יודעת להגיד שככל עוד פעם השיח שלי מתבגרים, אני לא יודעת על הגיל, אני לא אוטוריטה בנושא הגיל הרך. זאת אומרת, באמת הגיל המשמעותי שבה אני מתחילה לעבוד, זה הגיל של המתבגרים. אם מתבגרים זה לדבר איתם, לעשות כמה זה טוב, כמה זה לא טוב. מאיפה עד איפה, דרך אגב, המתבגרים שלנו יודעים מצוין, מאיפה עד איפה טוב להם עם זה, ומאיפה עד איפה רע להם עם זה. גם המתבגרים שלנו אומרים לעצמם, זהו, ב10:30 אני סוגר את המחשב והולך לישון, ופתאום מוצאים את עצמם ב2 ומרגישים מאוד מאוד רע עם עצמם. ואז בא לי לשאול אותם, הנה, זה הסימולציה, כן? מאיזה שעה היית רוצה שהראוטר בבית תכבה? מאיזה שעה היית רוצה שאני אזכיר לך לסגור את המחשב? מאיזה שעה היית רוצה? מה היית רוצה? איך אני יכולה לעזור? האם את רוצה את העזרה שלי לקראת הלימוד במבחן, שנמנן את זמן המחשב כדי שבאמת תקדישי זמן למבחן ולא
תיסחפי בזה. יש לנו בבית שלנו כזה שמכבה את המסך אחרי, אני יודעת שיש את זה בהרבה בתים, שמכבה את המסך אחרי, לכל ילד יש שם משתמש, ויש לו נגיד 40 דקות ביום להיות בשם משתמש שלו, ואז זה נכבה. האם זה מתאים לך, האם זה לא מתאים לך, האם את מרגישה שאת צריכה יותר, האם את מרגישה שאת צריכה פחות. יש ילדים ש40 דקות מספיק להם להיכנס, לבדוק כל מה שקרה בצ'אט, לענות לכל מיני חברים שכתבו להם באישי, ונסגר להם המחשב, הם מרגישים סיפוק גדול, ויוצאים אני יודעת מה, הם הולכים לצייר קצת בחדר, וזה, או לקרוא ספר, וזה מעולה להם. אבל יש ילדים ש40 דקות מרגיש להם שהם עוד לא הסתכלו אפילו ימינה שמאלה, וכבר נגמר להם הזמן, והם מרגישים מנותקי קשר. הם מרגישים לא קשורים לכיתה, לא קשורים להוויה של הכיתה, לא קשורים לכל מה שאחר כך ידברו עליו יום למחרת בבית הספר, ואפשר לגמרי להסכים על זמן אחר. זאת אומרת, גם יכול להיות לכל ילד זמן אחר. הילדים שלנו אנחנו לא קומוניסטים, ואנחנו לא זקוקים להפעיל קומוניזם בבית, שכל ילד אותו גודל, אותו צורה, אותו משקל, אותו צבע. כל ילד יש לו את הצרכים שלו, בוא נדבר איתם על זמן מסך. אני למשל חושבת שזמן מסך בשבילך זה 3 דקות ביום, אתה חושב שזמן מסך בשבילך צריך להיות 1.5 שעות. אז בוא נגיע לאיזשהו משהו שהוא כן ייתן לי מענה כהורה, והמחשבות שלי לגבי שזה יפגע לך בקשב והריכוז, עזבו, כולנו עם קשב וריכוז, אבל בסדר, כל הארץ נהייתה קשב וריכוז אחרי הקורונה שהיינו כל היום בזום. אז בסדר, אז או שאני יכולה להסביר לילד ולילדה שלי, תראו, אני יודעת שאת מאוד מאוד רוצה עכשיו מסך חצי תאצ' או תאצ' שלם, אבל היות שזה כמו סיגריות, שכמה שמצליחים לדחות את זמן ההתחלת שימוש, יש פחות התמכרות ויש יותר מקום בנפש שאוחז את זה יותר טוב, ואז זה פחות משפיע לרעה, אז אולי תסכימי לחכות נגיד 0.5 שנה. אז אולי החצי שנה הזאת תיתן לך איזשהו מענה. אולי אני יודעת בנות שיש לי אחיינית עכשיו בארץ, אני יודעת שיש לה 2 טלפונים, יש לה טלפון שהיא משתמשת בו בתיכון וזה וזה, ויש לה סמארטפון כזה בבית של סבתא שלה, שהיא מגיעה לסוף שבוע, ואז היא, כאילו יש לה קשר עם כל העולם, בוואטסאפ, במשפחות, היא מגיבה, זה טוב לה, בסדר, אז יש המון המון המון, שוב אנחנו מדברים על שיח, על משא ומתן, על ביחדנס, על היכולת שלי לעבור לצד שלהם, ולהחליט ביחד על הזמן מסך, להחליט ביחד על איכות התכנים, להחליט ביחד על איך אנחנו מצליחים לראות עין בעין את השימוש המושכל בתוך המקום הזה. דרך אגב, בהמשך למה שהזכרתי על המייל, שכשפותחים מייל, אז צריך לדבר עם הילד, או בכלל כשמשיבים אותו מול מסך, לדבר איתו על זה על גבולות, סתם ספציפית על מייל, דיברנו על צ'אטים, אז זה גבול שמאוד מאוד חשוב להדגיש לילדים שלא נותנים פרטים אישיים ולא מתכתבים בכלל עם אנשים שלא מכירים, גם אם לילדה החמודה מציגה את עצמה בתור מושקי כהן מכפר חב"ד, אנחנו לא יכולים לדעת מי זה באמת, שזה מאוד מאוד חשוב להגיד. כנ"ל לגבי סמארטפון, כששואלים אותי מאיזה גיל לתת סמארטפון, אני אומרת זה לא שאלה של מתי, זה שאלה של איך. זה צריך להיות מתוך שיח, מתוך מודעות, כי שוב, יש כאן 2 קצוות, או שאומרים לא, ואז הילדה עלולה ללכת ולקנות לבד, ואז זה יהיה עוד יותר גרוע, כי היא לא תשים לעצמה חסימה, והיא תגיד גם ככה אני עושה משהו אסור, אז אני אעשה מה שבא לי. והקצה השני זה לקנות ולסמוך, והבת שלי בוגרת והיא חסידית, ואני סומך עליה. ואני חושבת שגם כאן מאוד חשוב לנהל שיח, שתהיה מודעות לסכנות מושקי, שיכולות אבל גם להיות. כאן יש מדרג. אני יכולה לקנות לילדה שלי משהו באינטרנט שעלה לי זול ולתת לה את זה שהחסימה בכלל לא מתלבשת על זה, ותדעו לכם שיש מכשירים שהחסימה לא מתלבשת עליהם, או לקנות מכשיר שבטוח שהחסימה תתלבש עליו והרבה פחות, או לקנות מראש מכשיר מוקשח. מכשיר מוקשח זה שהחסימה היא בילד אין והרבה יותר קשה לפרוץ אותו, אפשר גם אותו לפרוץ אגב, אבל הרבה יותר קשה. או למשל, הייתה לי בת שהגיעה לכיתה ח', היא כבר גדולה, אבל כשהייתה בכיתה ח' אז היו הרבה סמארטפונים בכיתה, ואני הרגשתי שזה עוד לא נכון. אז שאלתי אותה, למה את צריכה סמארטפון? הנה, זה שיח. מי שביקשה או ביקש תסריט שיחה. למה את זקוקה כרגע לסמארטפון? כי אני נותנת מכיתה ט', אבל את בכיתה ח', אז מה בכיתה ח' בוער לך סמארטפון שכל כך את זקוקה לו? אולי אני יכולה לענות לצורך. אם לא הסמארטפון, אז היא אמרה, אני רוצה מובית כי אני נוסעת בתחבורה, אני רוצה מצלמה מאוד מאוד טובה כי אני מאוד מאוד אוהבת לצלם, אני רוצה נגן מדיה כי אני שומעת בדרכים שאני נוסעת בתחבורה ציבורית זה. אז קנינו לה מכשיר שהיה בזה את 3 הדברים האלה ולא היה לזה אינטרנט, והיא הייתה מאושרת עד הגג, ושילמתי מאוד הרבה כסף על מכשיר שאמרתי יואו זה רק לשנה אחת כי בכיתה ט' אני כן אאפשר לה סמארטפון, אבל זה היה שווה את המחיר בגלל שהיא קיבלה את הצורך שלה והיא קיבלה גם את ההגנה על הדרך. יש לנו המון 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 מנעד בתוך כל הדברים שעולים כל הזמן.
יש מנעד במייל ויש מנעד בצ'אט GPT ויש מנעד בסמארטפונים ויש מנעד במחשב ויש כל הזמן לבדוק איפה אנחנו על הסקאלה ואיך אנחנו מתכתבים ומתחברים ביחד עם הילדים שלנו כדי לנוע על הסקאלה הזאת. טוב, מחשבות, רגשות, הרהורים, נכון מושקי? בתשעת הדקות שנותרו. רוצה לענות? רוצה שאני? אם Hmm? יש לך תשובה? כן, שמשחקים, אני מאוד מאוד דואגת, אני עוקבת אחרי המשחקים של הילדים שלי, שלא יהיה בהם אלימות, בגלל שזה אחד הדברים שמייצרים אחר כך אלימות בהמשך. זאת אומרת, יש ממש מחקרים על אלימות במשחקי מחשב, שהם מאוד מאוד לא טובים למוח של הילד שלנו ולא מפתחים אותו. אז אני לא יודעת אם לירות בביצים, לא, זה לכן נחשב השאלה או לא אם יש נחשב. משחקים מומלצים או גרועים פחות. מה כן? אם יש המלצה למשהו שכן. אני אישית לא אני מכירה. לא יודעת, אבל אני נותנת להם הרבה משחקים, אבל אני מאוד מאוד דואגת שלא יהיה משחקים. וגם משחקים עם אג'נדות. יש משחקים שהם מעודדים פמיניזם, יש ממש, רואים סאבטקסט מאחורי זה, אנשים עבדו מאוד מאוד קשה לייצר משחקים שהם לא... תעקבו אחרי המשחקים של הילד שלכם, זה לא מעורר לכם משהו רע, ואין בזה אלימות, אז תנו להם. אני לא יודעת מעבר לזה להגיד. זה דווקא גם מעניין. תלוי, 8 עד 13. האמת שיש, איך משיגים רשימה נורמלית של משחקים? אפשר לנסות, אתגרתם אותי יכולת אגב. של לוקחים אחריות, יכולת של לוקחים אחריות יש משהו. אה, הנה, רציתי, רובלוקס וכל מיני כאלה, זה רציתי להגיד, יש הרבה משחקים שיש בהם צ'אטים, שזה מאוד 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 מסוכן. כל משחק שיש בו צ'אט ואינטראקציה עם אנשים באינטרנט, זה מסוכן מאוד, וצריך להוציא את זה לחלוטין. אה, אני יכולה, אם יפנו אליי באופן ישיר, אחר כך אני יכולה לשלוח רעיונות למשחקים. כן, דווקא השאלה הזאת אתגרה אותי, כי אף פעם לא חשבתי על זה, תמיד הייתי אומרת רק אלימות, אבל אולי יש כזה דבר. דווקא מעניין לשאול את לוקחים אחריות שהם מאוד מאוד חזקים ברשת. יש לי שם קשר עם ישי שאוליאן, אני אשאל אותו, ממש בא לי לוקחים לשאול אותו אחריות, אז האם יש... הם עשו איזושהי רשימה של, אני כן? דרך אגב עשיתי את הקורס שלהם. מהמם. אז יש להם רשימה של תכנים מומלצים לצפייה, אני חושבת, על משחקים אני לא זכור לי, אבל כדאי לשאול אותם. נשאל אותם. דרך אמ, אגב, מי שרוצה להעמיק, הקורס שלהם מצוין, אני לא מקבלת אחוזים, אבל אני ממליצה בחום רב. נכון מושקי? מה? הקורס שלהם שעשית, כן. מומלץ בחום רב. חסימה אפקטיבית גם, יש מספר, יש מוקד של לוקחים אחריות, קוראים לזה מוקד אור, אני יכולה רגע לכתוב פה את המספר. אפשר לכתוב להם בוואטסאפ, והם נותנים המלצה, כותבים להם בדיוק מה רוצים, והם נותנים המלצה גם לטלפונים, גם למחשבים. אפשר לכתוב להם מה כן, הם הצרכים. מכירים את הציבור החב"די, הם מכירים את הציבור החב"די. אני לא האונליין יודעת אם לא. כבר פגשו להם, אם הם פגשו כאלה שלומדים אונליין, אבל אפשר להגיד להם, הילד שלנו לומד אונליין, אנחנו צריכים ככה וככה, שזה יהיה פתוח, שזה לא יהיה פתוח. אה, ואני חושבת שהם יכולים לתת מענה, אני כותבת פה את המספר. יופי. הנה מושקי כותבת את המספר. עוד שאלות ככה בכמה דקות שנשאר לנו? יופי, תודה. לגבי משחקים גם, אני מאוד לא אוהבת שהילדים שלי משחקים בטאבלט, אבל כן, זה כן קורה לפעמים, יש לנו נסיעות וטיסות ארוכות וימי ראשון מעייפים. אה, אז הם קטנים, הגדול בן 5, אבל אולי לגיל 8 יכול להיות שיש לי משהו להמליץ ספציפית. אז אפשר... אצלי ספציפית ראיתי שאני לא מצליחה לצאת מהמקום של זמנים, אז אצלנו כל השבוע הטאבלטים סגורים, ויום שני מהשנייה שמגיעים הביתה עד השנייה שהולכים לישון, אני מרשה טאבלט כמה שרוצים. אין לנו מחשב, יש לנו טאבלט, הוא מסתובב כאן הם רק בסלון איתו,
ואז שישחקו וישחקו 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 וכולם מאושרים. אני כן לא צריכה לעקוב אחריהם, הם כי הם, לעקוב מבחינת זמנים, כאילו וואי עבר לך 10 דקות, עבר לך 50 דקות, עבר, לא יודעת, זה ממש עשה לי טוב שהגענו למקום הזה, גמר את כל המריבות, אבל אצלכם לכל ילד מחשב, אבל אצלכם זה באמת עולם אחר, ואתם, בא לי להריץ אתכם שנייה ולהוריד בפניכם את הכובע, אתם מתמודדים עם דברים שהם לא פשוטים בכלל, ושבאמת אני מרגישה זכות מאוד מאוד גדולה להיות חלק מהמערך שמנסה לתת קצת מענה וקצת יכולת ועוד מצע ביטחון ועוד כלים ועוד ידע כדי לתת לילדים את הכי טוב שאפשר, ילדים של הרבה. ויש אני רבה רוצה, שדואג להם, הרבה יותר ממה שאי פעם אני מושקי ואתם תוכלו לדאוג להם. ולכתוב לו ולבקש ממנו ולהתפלל. אני רוצה כן ככה לסיום להגיד משהו מעומק ליבי, לא להפסיק לשאול, להתעניין, לחשוב, לא להרפות ידיים בנושא הזה של מסכים, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן, ולא צריך להגיע לזה שזה יהיה מאוד מאוד מסוכן כדי לדאוג לילדים, זאת אומרת זה יכול להיות גם פגיעה מאוד מאוד קטנה, אה, שאנחנו לא רוצים שהילדים שלנו ייפגעו, תשמרו עליהם, תוודאו כל הזמן שהחסימה עובדת, שיש חסימה, אה, תשאלו, תתייעצו, שוב, חזרתי על זה כבר, מאוד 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 חשוב וקריטי והכרחי. אני חושבת שכל מי שנמצא כאן זה הורים אכפת להם והם כבר מודעים אכפת והם להם וכנראה יודעים. ממילא עושים את זה, אני רק באה נכון. לעורר ולהדגיש, אה, גם מניסיון אישי, גם מההיכרות שלי עם השטח, אה, בעזרת השם באמת לזכור שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו ומאמין בילדים שלנו, ולא להפסיק להתפלל. וגם בבוקר כשקראתי את היום יום אמרתי איזה מדויק שויחי יעקב בארץ מצרים, ה17 שנים הכי הכי יפות שלו היו בערוות מצרים, והתשובה היא כן, זה הקונץ הגדול שאנחנו נמצאים ב-CCO של הגלות הכי קשה, הכי שחורה, הכי מטורללת, ואנחנו מצליחות להביא גאולה. תודה לכם.